נבואה נוספת על בניין, על פריחה, גם כן עם רזולוציה מעניינת על המדבר. יסוסום מדבר וצייה, ותגל הערבה ותפרח ככה בצלת. לשון שמחה, לשון של פריחה, ועוד. כי ניחם השם ציון, ניחם כל חורבותיה, וישם מדברה כעדן, וערבתה כגן השם. ששום ושמחה עם הצבא, תודה וכל זמרה. בואו נראה דוגמה לזמן. המקום הזה, המקום השומם הזה, מחכה 3,500 שנה לגאולה. יסוסו מדבר וצייה, ותגל ערבה, ותפרח ככה בצלם. הללויה, הללויה.